ויכעס שלמה והנה חלום, ויבוא ירושלים, ויעמוד לפני ארון בית אדוני, ויעל עולות ויעש שלמים ויעש משתה לכל עבדיו, אז תבואנה שתיים נשים זונות אל המלך, ותעמודנה לפניו, ותאמר האישה האחת בי אדוני, אני והאישה הזאת יושבות בבית אחד, והילד עמה בבית. ויהי ביום השלישי ללידתי, ותלד גם האישה הזאת, ואנחנו יחדיו. אין זר איתנו בבית, זולתי שתיים אנחנו בבית. וימות בין האישה הזאת לילה אשר שכבה עליו, ותקום בתוך הלילה, ותיקח את בני מעשרי, ומתך ישנה ותשכיבהו בחיקה, ואת בנה המת השכיבה וחיכי, ואקום בבוקר להניק את בני והנה מת, ואת בונן אליו בבוקר והנה לא היה בני אשר ירדתי. ותאמר האישה האחרת, לוחי בני החי ובנך המת, וזאת אומרת לוחי בנך המת ובני החי, ותדבר נא לפני המלך, ויאמר המלך זאת אומרת זה בני החי ובנך המת, וזאת אומרת לוחי בנך המת ובני החי. ויאמר המלך כחורי חרב, ויביאו החרב לפני המלך, ויאמר המלך גזרו את הילד החי לשניים, ותנו את החסי לאחת ואת החסי לאחת. ותאמר האישה אשר בנה החי אל המלך, כי נחמרו רחמיה על בנה. ותאמר בי אדוני תנו לה את הילוד החי והמת
אל תמיתוהו. וזאת אומרת גם לי רבלך לא יהיה גזורו. ויען המלך ויאמר תנו לה את הירוד החי והמת לא תמיתוהו היא עמו. וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך ויראו מפני המלך כי ראו כי חוכמת אלוהים בקרבו לעשות משפט. והיא המלך שלמה מלך על כל ישראל. גואלנו אדוני סבאות שמו קדוש ישראל.